אני חושב שאתה יודע להביא, לקחת בן אדם מנקודה שיש בו משהו שמבליט אותו ולאו דווקא זה יוצא עד הסוף במוזיקה, ולהוציא את זה ממנו. כן, אני יכול לראות את זה. כמובן שיש מפיקים שהתפיסה שלהם להפקה היא יותר כמו שירות של איזשהו דבר בעדינות, בלי תפוס תשומת לב. אבל בגדול, רוב ההפקות שלי הם כמו נותנות פייט לזמר, כאילו, ואז זה גם הרבה פעמים מה שמוציא את הזמרים מהקומפורט זון שלהם, ופתאום הוא נשפך עליו אור אחר.